ערב טוב. כן. רוצה לעסוק, אולי קצת להסביר את המהות הפנימית, את העומק של התקנה החדשה שאנחנו רוצים ככה להטמיע, מבקשים להטמיע בתוכנו, שאחד הביטויים שלה זה לפני שיעור לרכז את הטלפונים, אני אזכר בזה עכשיו, אז כל הטלפונים אנחנו שמים פה, רואים, גם אני שוכח. תזכירו לי בסוף לקחת, היום שכחתי. לא לשכוח להרטיט, להשקיט, לכבוד. מה ש... לשבור. לשבור. חפץ. אפשר גם להזכיר את זה בשיעורים, אם אנחנו שוכחים, הרבנים, אז להזכיר לנו שיש, שזאת התקנה, שבאמת ככה בעזרת השם זה ייכנס. אז כמו כל דבר, שהוא לא יהיה רק איזה משהו חיצוני כזה, שאומרים שצריך לעשות, וברור, באופן עקרוני, מבינים מאיפה זה מגיע, אני רוצה קצת לגוע ב... בשורשים היותר יסודיים של הדבר הזה. קראנו פרקי אבות, אנחנו קוראים עכשיו פרקי אבות, בסוף פרק ראשון, אחד המשניות, לקראת סוף פרק ראשון, הייתה אמירה של שמאי, ששמאי אומר, עשה תורתך קבע. עשה תורתך קבע. הגמרא בסנהדרין, דורשת על פסוק במשלי, ונואף אישה חסר לב, אמר יש לקיש, זה הלומד תורה לפרקים, שנאמר, כי נעים כי תשמרם בבטנך, יקונו יחדיו על שפתיך. הפשט הוא, מתי התורה תהיה נעימה ובאמת תבועה בך, כאשר תשמור אותה, תשמרם בבטנך, יקונו יחדיו על שפתיך. המהר"ל בנתיב העבודה, פרק ד', המהר"ל מביא את הגמרא הזאת, את האמת אני אומר, אני כאילו, למדתי נתיב התורה כמה פעמים בעבר, אבל לא יודע, היום למדתי את זה עוד פעם וטיפה ככה, לא נגיד ניבלתי, אבל אני אקרא לפניכם את המהר"ל כמו שהוא. המאמר הזה בא לבאר כי התורה לפי מעלתה ומדרגתה אין ראוי שיהיה הלימוד בה שלא בקביעות, על הבסיס הזה של עשה תורתך קבע. ודבר זה פחיתות גדול לתורה, כי הוא דומה, מחילה עכשיו שאני אקרא את מה שהמהר"ל אומר, כי הוא דומה למי שנואף עם אישה שאין לו אישה מיוחדת. שאין החילוק במי שיש לו אישה מיוחדת או במי שאין לו אישה, לומר שזה יש לו אישה והוא רגיל אצלה, ולזה יש לו אישה אבל אין רגיל אצלה, רק דרך זנות. שאין הדבר כך, רק מי שיש לו אישה מיוחדת, אומרים עליו שיש לו אישה. ומי שיש לו זונה, חילה, אומרים עליו שאין לו אישה כלל. כי
כי הזונה שלא ייחדה אליו ודרך מקרה בא אליה, לא נקרא שיש לו אישה כלל. וכך הוא מי שלומד תורה לפרקים. ובמקרה, איזה נחשב שיש לו תורה? והוא אדרבה נחשב פחיתות, כמו שנכתב פחיתות כאשר יש לו זונה. כי הדבר שהוא במקרה הוא פחיתות, כי המקרה הוא תפל אצל הדבר שהוא בעצם. ואם כן, הדבר הזה הוא פחיתות לתורה לעשות אותה תפל לאחר. כי התורה היא עיקר ואינה תפלה אצל דבר אחר. כלומר, קודם כל המהר"ל כדרכו צמוד לגמרא ומסביר את הגמרא. הגמרא אומרת נואף, הגמרא קוראת לזה מי שלומד תורה לפרקים, זה נקרא נואף. עכשיו, לפרקים, תכף נראה את זה קצת יותר, אבל בפשטות זה כמו ש, כמו שחזל אומרים, מי שלומד ככה למקוטעין, תכף נראה את הביטוי בדיוק, אבל יש כזה ביטוי שהלימוד הוא לא קבוע, הוא לא רצוף, אנחנו לא באמת נמצאים בתוך הדבר הזה, אלא כביכול אנחנו בזה, אבל בקלות רבה אנחנו בעצם גם עם דברים אחרים. ואז בעצם זה חלילה וזה חז"ל, מהר"ל מסביר את חז"ל בלי, מה שחז"ל דורשים את זה לניאוף, שמה שהוא אומר זה לא שיש אדם שיש לו אישה ויש אדם שיש לו אישה חלקית, אלא זה או שיש לו אישה או שאין לו אישה. מי שיש לו אישה מיוחדת אליו שהיא רק היא אשתו וזה כל חייו, אז זה נקרא שיש לו אישה. אגב, ידוע בחז"ל, במהר"ל חוזר על זה הרבה פעמים, המקבילה בין אישה לתורה, דבר שבעצם בספר משלי הוא חוזר הרבה מאוד פעמים, כל הפרק של אשת חיל רמוז לקשר לתורה, וגם בפרקים, הרבה פרקים אחרים, הרבה פסוקים אחרים במשלי, הקשר בין אישה לבין תורה, בהרבה דימויים. אז יש אישה מיוחדת אליו, וחלילה מי שלא, אז עכשיו הכל אצלו דרך מקרה, יכול להיות שלפעמים גם בין היתר זה אשתו, אחד שיש לו אישה, עקרונית יש לו אישה, אבל לא רק אישה, יש לו גם דברים אחרים. אז כבר זה נקרא שאין לו אישה. ברגע שהיא לא, ברגע שהוא לא רק איתה, וזה כל חייו, וזה עולמו, ובזה הוא מושקע, ובזה הוא באמת רוצה לחבר ולהתחבר לדבר הזה, זה לא משהו חלקי, זה כבר לא קיים בכלל. רק לסיום דברים של המהר"ל, ומה שאמר חסר לב, הרי כתוב ונואף אישה חסר לב, למה לב? רצה לומר שאינו נחשב המקרה מציאות, וזה חסר לב, כי הלב בו תלוי חיותו ומציאותו, ולכן הלומד תורה במקרה אין כאן תורה, כי המקרה שאינו דבר עצמי אינו נחשב מציאות כלל. אז הוא אומר את מה שאמרנו, כי האישה היא מציאות השלמת האדם, כאשר יש לו אישה מיוחדת, יש לו מציאות שלמה. וכן התורה היא השלמת האדם, והתורה תיקרא אישה בכל מקום, שעל ידה הוא השלמת האדם. כמו שהאישה, אדם שאין לו אישה אינו אדם, אינו שלם, ככה אדם בלי התורה זה אדם לא שלם, כי התורה מוציאה את האדם מהכוח אל הפועל במציאות השלמה של היותו אדם. אז הדבר הזה, קודם כל ברמה העקרונית המהותית, הוא באמת צריך הרבה להשקיע פה, קודם כל בעומק ובחשיבות של הדבר הזה, כי כשרוצים אחר כך לעשות את זה בפועל, זה הרבה מושפע מהשאלה כמה זה חשוב לנו. ולכן העיסוק בדבר הזה, העיון בדבר הזה של חשיבות הקביעות והרציפות וההימצאות שלנו בתוך הלימוד, שתכף נראה לזה כמה דוגמאות וכמה, אפשר לומר, הדרכות מציאותיות, איך עושים את זה, אבל כמו כל דבר זה מתחיל קודם כל מהראש, וזה מתחיל קודם כל מההבנה
על, על, על המשמעות של הדברים, כי אם אני לא, אם לא ברור לי למה להתאמץ לעשות את זה, אז בפועל כשאני אגיע בתכלס, לרגע המבחן שלי בתוך הסדר, בתוך הלימוד, אני לא אהיה כל כך עם מוטיבציה באמת לכוון ולהשקיע בדבר הזה. אבל אם אני אבין את מה שחזן אומרים, את מה שהמהר"ל אומר, שהמשנה אומרת, את העניין הזה שבאמת אני צריך לשים את התורה אצלי כמו אישה, אני צריך לשים את זה כמשהו שמוציא אותי מהכוח אל הפועל, שזה הדבר המרכזי להבין, להבין ולהפנים זה משהו לכל החיים, זאת אומרת, זה משהו שאם אתה קולט אותו ואתה מקבל בהתאם לזה החלטות איך להתייחס לדבר הזה, זה משנה מאוד את כל היחס לעניין, שזה מה שמוציא אותי מהכוח אל הפועל, ולכן אני חייב לדבר הזה התקשרות עמוקה, התקשרות אמיתית, התקשרות משמעותית. ומתוך כך יבואו ההחלטות המעשיות איך להתנהל עם התורה. בהקשר הזה של ההתנהלות, קודם כל מבחינת החיים שלנו בישיבה, ואחר כך משהו שנוגע לחיים שלנו בעזרת השם גם כשאנחנו לא בישיבה. יש דברים נפלאים על המשנה הזאת של עשה תורתך קבע. יש כידוע במשניות שיש בהם יותר מפרשים מאשר קיאתי וברטנורה, פעם קראו לזה משניות עין א', היום זה כבר ספרים אחרים, פה בישיבה יש הוצאה כזאת שנקראת משניות זכר חנוך, זה נמצא פה, ויש פה הרבה מפרשים אחרים, ואחד מהם זה המפרש תפארת ישראל, שיש לו, בהרחבה שלו, יש לו יכין ובועז. אז הוא על המשנה הזאת של תורתך, עשה תורתך קבע, הוא אומר, בהרחבה שלו בבועז, יכין זה בצד ימין, בועז זה בצד שמאל, הוא אומר ככה, וכלל בזה, בביטוי הזה קבע, חמישה כללים להצלחת התלמוד והזיכרון. והוא עכשיו נותן, נקרא חלק מהדברים שלו שמאוד נוגעים לחיים שלנו היום יומיים בישיבה. דבר ראשון הוא אומר שלא תלמד דרך ארעי. בין ארעי ועצלות הגוף דהיינו דרך שכיבה, או יושב פרקדן, מביא מהגמרא ביטוי, ידה אפוטה, דרגה לשינטה, במילים שלנו היום אפשר לומר זה בדרך סטלבט, זה ככה, יושב כזה ככה רגל לרגל, יש פה כאלה, יש להם כיסאות כאלה, כיסאות נוח כאלה, יושבים ככה, אז זה בסדר שהאדם, אתם יודעים שאדם ברפאים יושב איזה שעתיים ככה מרוכז הלימוד, ואחר כך ככה הוא עושה איזושהי מתיחת איברים, וקצת ככה איזה 2-3 דקות קצת מתפרקת, זה בסדר גמור. הכוונה היא ככה שמראש ככה הלימוד הוא כזה בתנוחה כזאת. מביא פה עוד כמה דברים, יטמון ידו בצלחת בחורף. דכולם מיישנים המחשבות לבלתי אבין הדבר יפה. וכל שכן בלי לאכול או להתעסק במלאכה בשעת הלימוד. הדבר ראשון זה דרך ארעי. דרך ארעי, הכוונה היא, אתה לומד, אבל אתה לא, אתה תוך כדי זה, אז עוד פעם, אם אדם שותה עכשיו כוס קפה כדי להתעורר, אז זה משרת את הלימוד. אבל אם הוא אוכל, ותוך כדי האוכל הוא לומד, אז הלימוד הוא כמובן לא בדרך קביעו. ובין ארעי של המחשבות לחשוב בדברים אחרים בשעה שלומד. ואין לך דבר שמרתט. הוא מבלה ההשגה, לפני שהוא הכיר את הרוטט של הטלפונים, כן, עברו כמה דקות מאז שהוא כתב את זה, אין לך דבר שמרטט ומבלה ההשגה והשכל והזיכרון כפיזור המחשבות. הרי של המחשבות, הרי של המחשבות זה כבר לא, הגוף הוא בסדר, הגוף הוא פה, הוא לא עושה שום דבר אחר, הוא לא יושב בסטלבט, הוא כולו פה, אבל הראש שלו לא פה. הראש לא איתנו. הרי של המחשבות, המחשבות שלו, חושב עכשיו על המון המון דברים אחרים. עכשיו, תגידו, זה לא פשוט לשתות על המחשבות? נכון. זה סוגיה בהחלט, סוגיה לא פשוטה, ותכף נראה שהוא בהחלט נותן לנו פה כמה טיפים מאוד מעניינים, מאוד חשובים שצריך לראות מה עושים איתם. אבל בהקשר הזה שלנו,
הפלאפונים זה באמת אבי אבות הארעי של המחשבות, כי ברגע שהפלאפון נמצא איתך, אמרנו בשיעורים, בעזרת השם כבר לא יהיה, ונקווה שלאט לאט נגיע למצב שכולנו נבין שגם בסדרים כדאי שזה לא יהיה איתנו. כשזה איתך, אז מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד קשה, כשאתה שומע בכיס שם כל מיני הבהובים של פה וואטסאפ ופה זה וזה הודעה וקופץ לך פתאום וזה משהו, קשה מאוד לא לנהות אחרי זה ולהעיף מבט, מה קרה, מה אומרים לי, מה מספרים לי וכו'. ואז המחשבות כבר הולכות למקום אחר. אני כבר לא פה, כבר לא נמצא, אני כבר לא שקוע, אני לא מתרכז, אני לא שקוע בתוך הלימוד. וזה בעצם הופך את התורה שלנו לפרקים פרקים. וזה באמת אחד הדברים בדור שלנו, שזה אחד הניסיונות המאוד מאוד קשים. הוא לא הכיר את הדברים האלה, תראו מה, עם מה הוא התמודד. הוא אומר, אגב, הוא אומר תקנה, תקנה לזה שילמד בכל, שעל ידי זה התפזרו שאר המחשבות, והכל עושה רושם בנפש, ונשאר יותר בזיכרון. אז הוא אומר, הוא ביותר מזיק לזיכרון מחשבת הדאגות, מביא גמרא בסנהדרין דף כ"ו, מחשבה מועלת לדברי תורה, פירש רש"י, דאגה משכחת הלימוד. ולא די מחשבת יגון, אלא אפילו מחשבת שמחה יתרה, גם כן מזיק לשכל ולזיכרון מה שלומד אז. יש מחשבת יגון, דאגות, סליחה, לא מחשבת יגון, דאגות. זה דבר טבעי, שאדם יש לו דברים שמטרידים אותו, אבל אפשר לשלוט על זה. אפשר לשלוט על זה. כי ברוך השם, אם זה לא איזה, ממה נפשר? אם זה דאגה כזאת שבגללה אי אפשר להיות בבית מדרש, כי אדם עכשיו צריך, קשרו אליו מהבנק, יש לך 20,000 מינוס, מה לעשות? הוא לא יכול להיות פה, הוא צריך לראות מה הוא עושה, הוא לא יכול להיות פה עכשיו. אבל ברוך השם, הדאגות שלנו בדרך כלל זה לא דאגות ברמה הזאת. זה משהו פה, משהו קטן, צריך לסדר שם, יש איזה עניין שקצת מטריד, בסדר. אבל אדם קובע לעצמו, מתי אני אחשוב על הדבר הזה, על הפתרון שלו, על מה אני עושה עם זה. יש לו הפסקות, יש לו זמנים, ואז הוא קובע זמן שהוא מייחד את עצמו לחשוב על הדברים האלה. כשהוא נכנס לבית מדרש עכשיו, ואפילו מחשבת שמחה. תמיד אומר, יש לפעמים, חושבים בישיבות, שאם אדם נגיד יתרס, אז הוא פטור עכשיו מלימוד, מהרגע שהוא יתרס עד חודשיים אחרי החתונה. למה? הוא טרוד במחשבת שמחה. ברוך השם, יש לו טעימות, היום יש דבר כזה טעימות, לא יודע, פעם היינו באים לאולם, סומכים על זה, שהאוכל יהיה בסדר. היום יש טעימות, צריך לטעם באיזה 17 מקומות, לטעום את השניצל מהכיוון הזה, הכיוון הזה, ולשמוע 17 תזמורות, עד שהוא יגדיר בדיוק את התזמורת ככה שהכי מתאימה לנפש. והוא מדבר שעות, היום יש פלאפונים, הוא יוצא, יכול לדבר פעם באסימונים, טלפון ציבורי, יוצא, מדבר עם ארוסתו, שעות, שעות, כאילו אין בעולם כבר כלום. ברוך השם, שמחה זה בסדר גמור, וגם לזה יש זמנים, יש הפסקות, יש לילה, יש זמנים שהחיים לא נגמרו, אנשים גם בחוץ, מחוץ לישיבה, מחוץ לזה, אנשים מתחתנים, הם לא מפסיקים לחיות, לא מפסיקים לתפקד, לא מפסיקים לעבוד. מישהו שעובד ומתחתן, אז מה, הבוס שלו אומר לו, תקשיב, אתה עכשיו, קח פס עכשיו, עזוב אותך, אתה טרוד, דבר איתי בעוד חצי שנה אחרי שתגמור את הכל. אין דברים כאלה. ואדם עובד, תקתק עבודה, גומר את היום עבודה, 8, 9, 10 שעות, בסדר, מתפנה לדברים אחרים. אז אצלנו זה לא 10 שעות רצופות, אז יש הפסקת צהריים, שעתיים, יש בלילה, בערב, אחרי 10, אחרי זה, יש זמנים אחרים. אבל אדם לא גומר את זה, יש, צריך לשלוט. צריך לשלוט על הזמנים, צריך לשלוט על המחשבות, וכשאנחנו נכנסים פנימה, אנחנו בפנים. אנחנו עם התורה. לא פרקים פרקים ככה, אבל זה
זה הוא הכיר. כלומר, דאגות על הדברים האלה הוא הכיר, וזה נראה לי דבר שכולנו יכולים, מבינים אותו, מכירים אותו, ויכולים להתמודד איתו. אבל הפלאפונים, זה משהו שברגע שרק הוא איתך, אתה, רוב האנשים הנורמליים, קשה מאוד, כדאי לעשות איזשהו מבחן פעם, בסוף סדר, להסתכל אחורה ולשאול את עצמנו כמה הייתי בפלאפון בסוף הסדר. מי שעוד הפלאפון נמצא איתו, כן? זאת השם מי שלא, אז זה הכי טוב, ולא צריך לבדוק שום דבר, זה פשוט לא איתו. אבל אם בכל זאת זה איתך, וזה, תנסה לבדוק פעם אחורה כמה זמן זה לקח לך מהסדר וכמה זה הוציא אותך מהריקוד. קשה מאוד ככה באמת להגיע למצב שאתה לומד משהו, נכנס אליו, מעמיק בו, מנסה באמת להבין מה יש פה, דבר השם מדבר אליי, מנסה להבין מה הוא אומר לי, בין בהבנה בסיסית, קודם כל פשוטה של אותו דבר שאני לומד, גמרא, מה שזה לא יהיה, ובין אם זה כמובן יותר לעומק, במשמעות, בהבנה וכו', זה כמעט בלתי אפשרי. ברוך השם, אנחנו לא עוד, אין לנו טרדות כאלה ברמה כזאת, שאמרתי היום, מי שאשתו צריכה ללדת, שיהיה בפלאפון איתו, מי שנמצא באיזה, לא יודע, שזה משהו מסוים מאוד דחוף, זה. לפעמים יש פה בעלי תפקידים, בישיבה עצמה לפעמים יש דברים שצריך, אבל מי שבוחן את עצמו, אין לו איזה משהו קריטי שהוא צריך, בוא תתנקה, תשתחרר, תראו, זה עולם אחר, אתה שם אותו, נאפסן אותו, שעתיים, שלוש, ארבע, אתה בן אדם אחר, פתאום אתה אדם נקי, אדם שוחרר, אדם שיכול להיות במה שהוא עושה, זה דבר מדהים. ממשיך ואומר, יש גם כן במשמעות מילת קבע עניין מנוחה, ורצה לומר מנוחת הנפש. לכן טוב שילמד בחדר מרווח ויפה עם ריבוי חלונות וגם בספר יפה ודפוס נאה, כי כל אלה ייתנו מנוחה ושמחה לנפש ומרחיבים דעת האדם להניח לו מעצבו, ועל כן ועל ידי זה ישתרשו בליבו הדברים היטב. זה דבר מעניין, הוא אומר, תלמד, אני אגב מוסיף לזה תמיד עוד משהו, תלמד בספר שלך, תלמד בספרים שלך. הרבה פעמים יוצא לי ככה מדבר עם חבר'ה, מה אתה, שתי חוויות בהקשר הזה, א', סתם שואל מישהו, נגיד, מה אתה לומד באמונה, אני נתקע לפעמים בתשובה, הוא אומר, אין לי משהו קבוע, אני הולך לארון, תופס משהו, לומד, זה, לומד משהו אחר, זה חוסר קביעות אחת, ותכף נראה שהוא אומר על זה גם כן משהו, והדבר השני זה שהספר הוא לא שלך, אז אתה מחפש לזה, והיום לקחו את הספר הזה, אז אין לך אותו, אתה צריך ספר אחר, ופעם זה בדפוס כזה, פעם... קנה את הספרים שאתה לומד בהם, קנה אותם בהוצאה שאתה אוהב, בדפוס שאתה אוהב, היום אין בעיה דברים כאלה, היום דפוסים שרוב הדברים הם דפוסים נעים, חדשים, יפים, וקביעות, קביעות. עוד הוא אומר, יש גם כן במילת קבע עניין המשך, שלא יהיה לימודו פסקי פסקי, ללמוד מעט ולהפסיק, ללמוד מעט ולהפסיק, כי ההפסקות הללו משמשות להשכיח הלימוד. יש, הרבה פעמים יש גם שיחה בין החברותות. אחד הכישרונות של עץ הרע, שהוא יודע להיכנס גם לתוך הבית מדרש, וגם למי שכבר הפסן את הפלאפון שלו, וכבר אין לו דאגות, אז הוא נכנס אצלו דרך זה, שהוא אומר, שמה, זה שיחה חשובה עם החברותה ככה. אתה מתחיל לדבר. כל מיני דברים, שיחות נפש כאלה, מתארך, ועכשיו לא שאנחנו חברים, יש לפעמים איזה משהו חשוב לדבר עליו, אנחנו לא רובוטים, או איזה מכונות כאלה, אנחנו שני חברים שיושבים ביחד, ולפעמים, אפילו תוך כדי הלימוד, פתאום עולה איזה משהו, ויש פתאום באמת איזה שיחת נפש עמוקה שהיא קשורה לעניין של הלימוד, בסדר, עוד פעם, אנחנו לא רובוטים, אבל כולנו יודעים כמה מהשיחות הן לא שיחות של לא שייכות לסוגיה, לא שייכות ללימוד, סתם שיחות על דה ועלה של חברים שמתגלגלים מנושא לנושא ופתאום אומרים רגע, תופסים את עצמנו, וואו, עבר חצי שעה, עבר שעה לפעמים, איפה היינו? הולכים להיזכר, רגע, איפה היינו? מה היה? בואו נחזור, בואו. לומד מעט ולהפסיק, אי אפשר.
אי אפשר כל חצי שעה לצאת ולשתות. אי אפשר. שאלו אותי, אמרתי, זה בעזרת השם, אני מקווה שזה יהיה לטובה, בבית מדרש החדש, מה שנקרא פינת קפה, היא תהיה בקומה השנייה. שם העולים מדרגות, ואז בקומה השנייה שמתחילים כל מיני חדרי ספח כאלה, חדרי רמים וכל מיני דברים שיש שם, שם, זאת אומרת, אדם בשביל לצאת לשתות, ככה יצטרך כבר, נגיד, מה, לעלות למעלה עכשיו, לשתות, יחשוב על זה, יגיע, אולי נדחה את זה קצת, או, פה זה ככה, זה מאוד נוח, כן, זה כיף, טק, אתה יוצא, הכל קרוב, אבל מצד שני, הקרבה הזאת, מה היא עושה? לפעמים היא עושה, באמת ש... טיפה צורך, ככה, איזה הרגשה הכי קטנה ככה של הגרון, זה, אז יש ימים חמים, אז אפשר, אני גם, אני הבאתי בקבוק מים, במקום לצאת כל הזמן לשתות, אז תביא בקבוק מים, בקבוק מים, כוס קטנה לידך, מים זה בסדר, זה גם לא עושה קטעמים על השולחן ולא שום דבר, זה בקלות מתנקה, גם אם נשפח טיפה, ככה צריך להיזהר, לשמור על הציוד הזה, ובטח על החדש, בעזרת השם, שהוא כבר מוזמן ועוד מעט יגיע, אז מים, אתה מביא בקבוק מים, שותה, אבל קפה, עוד קפה, אני לא מדבר על הבריאות, אבל זה פסקה. אז לצאת ולאכול ולשתות ולדבר, איפה התורה? התורה מתה עליה, חס וחלילה, שלא נהיה, אי אפשר להגיד את המילים האלה, אני יודע שהמהר"ל ככה היה פתאום ככה אומר את המילים האלה, לא איפה אישה, חס וחלילה. ומאי תמה לא יהיה סדר לימודו בעניינים הרבה ליום, רק יהיה קבוע ומוחזק לכל היותר בג' עניינים. טוב, אנחנו לא עד כדי כך, אבל ככה הוא אומר, כמו שאמרו חז"ל, העושה תורתו חבילות חבילות מתמעט, ועל ידי שידלוג הרבה מעניין לעניין, לא יהיה לו פנאי למה שלמד להשתרש יפה בנפש, שכל מחשבה דוחקת חברתה, ונבערו שניהם יחדה. כלומר, הוא אומר, לפעמים הסדר יום הוא כזה חצי שעה ורבע שעה ועשרים דקות, הוא אומר, אתה עוד לא הספקת להקל משהו אחד, אתה כבר עובר למשהו אחר, אז בסוף זה יוצר מצב שאתה לא קבוע במה שאתה לומד. ואז הוא מביא בהמשך, תקבע זמן קבוע לחברות המסוימת, שזה בדרך כלל נעשה, ומי שזה לא סגור אצלו עד הסוף, אז... שישתדל שרוב סדר היום יהיה קבוע, אני יודע, בשעה הזאת, המקום של החברות הזה, המקום הזה, שלי או שלו, זה האדם, זה הזמן, יש מקום, יש זמן ואדם. אני יודע איפה אני לומד, למי אני לומד ומתי אני לומד. וזה קבוע, יום יום. ולא עכשיו, 4:30, מה אני עושה עכשיו, רגע, החברות כבר אין לי, נגמר לי, החברות הבא ב-6, טוב, מתחיל להסתובב, ליד הספרים, פעם לוקח את זה, טוב, איזה מישהו פנוי, מתיישב איתו. זה לא משתרש יפה בנפש, זה פסקה, זה חבילות, זה לא... צריך, לומדים משהו, ללמוד, לתת לו את הזמן שצריך. יש דברים שהם קצרים, והם אפשר להשיג אותם בקצרה. זה סוג כזה של לימוד. לפעמים הם לומדים, אני יודע, איזה הלכות למעשה כאלה, שבאמת הם לא דורשות יותר מדי עיון. אתה לומד את זה 20 דקות, חצי שעה, בסדר, קלטת, זה בסדר. אבל יש דברים שדורשים זמן, אתה לומד אמונה, לא יכול ללמוד את זה ככה רבע שעה על הדרך, צריך לתת לזה את הזמן. מינימום חצי שעה, 3/4 שעה, שעה, זמן שאתה יכול לקרוא, לחזור, להבין, להפנים, גמרא, דברים שישתרשו בנפש, כמו שהוא אומר. אפילו בעניין אחד, לא ישנה מדפוס לדפוס, ומחדר לחדר, אפילו ממקום למקום באותו החדר, אפילו מזמן לזמן לא ישנה, אלא יהיה רגיל לקבוע, שעה מיוחד ללימוד זה, שעה אחרת ללימוד זה, כי כל סידור נאות יחזק הזיכרון וכל שינוי יחלישו. דבר האחרון, ובזה נסיים, הוא אומר, יש נמי במשמעות מילת קבע עניין חוזק וברור, שתעשה חיזוק ללימודך ולא תזוז מהעניין עד שתרגיש שהוא קבוע בך כבמסמר. וגם בהיר לפניך, בלי שום עימום וגמגום. ואז תחזור עליו כרגע יפה יפה בעל פה, עד שיהיה שגור בפיך בלי עיון בספר. לאחר שבועות שתיים, שוב תנסה את עצמך, אם עוד תזכור הכל או קצת מהעניין, ותצטרך, תשקיף שוב קצת בספר,
ותשוב לחזור בעל פה. אני מוסיף גם צקם בכתב, שהוא לא, משום מה הוא לא כתב. אבל הקביעות היא גם עניין של קביעות העומק המחשבתי של ההבנה. זאת אומרת, מעבר הדברים, נקרא לזה, המעשיים, טכניים, לא טכניים בדיוק, אבל המעשיים שאמרנו, שזה קביעות הזמן, והמקום, והלימוד, וההפסקות, וההטרדות, וכל הדברים האלה, כל זה מוליך בסופו של דבר ליעד הסופי, כשהיעד הסופי הוא באמת הבנה עמוקה שמושרשת בתוך האדם. כי בסופו של דבר הפרי של כל מה שאנחנו לומדים, זה שבאמת בסופו של דבר הדברים, אתה מרגיש שהם אצלך. למדת משהו, אתה יכול להגיד, אני יודע את הדבר הזה. ברמה, לפי הרמה שלך, לפי מה שאתה. אבל מה שאתה לומד, אתה יכול להגיד, אני יודע. אני מבין את זה, אני מבין את זה באמת, יושב אצלי טוב, ועכשיו אני יכול להתקדם לדבר הבא, כי באמת הפנמתי, וזה חלק ממני, ואם מישהו, כמו שאומרים, יעיר אותי באמצע הלילה ויגיד לי, תגיד, מה שלמדת שם, הפסקה הזאת, הסעיף הזה, הפרק הזה, השורה הזאת בגמרא, שלמדת בזמן האחרון, תזכור עכשיו את כל מה שלמדת לפני שנה ושנתיים, יותר מסובך, צריך כל הזמן לחזור. אבל הדברים שעכשיו אתה עסוק בהם, שיהיה אדם שואלך, תדע לענות לו, כמו שחזל אומרים. מה זה בשיננתם? שיהיו דברי תורה משוננים, מחודדים בפיך. זאת אומרת שאדם שואל אותך, אתה יודע להגיד לו, מבחינה הזאת שבאמת אתה ביררת את זה לעצמך, ועכשיו אתה יכול להסביר. ולא שיש מה שנקרא בערך, שתמיד אנחנו אומרים עליו, שבערך אין לו ערך. יש לפעמים ככה ששואלים מישהו, איך הבנת את ה... יש תשובה כזאת שהיא תשובה ככה שאיכשהו נותנת איזה בערך. תמיד משהו כזה שאתה ככה יוצא ידי חובה כלפי עצמך, בגדול, בכללי, כן, לא עד הסוף. אז בדרך כלל בערך אין לו באמת ערך. כלומר, ברור שברוך השם, למדנו, ישבנו, עסקנו בתורה, אין הקדוש ברוך הוא מקפח שכר כל בריאה, שלא נהיה קיצוניים, זה... אבל, עוד פעם, כשאנחנו נחזור להתחלה, כשאנחנו מדברים על כך שהתורה זה מבחינתנו כמו ניסוי, זה משהו, זה חיבור מאוד, מאוד עמוק, משהו שהוא חלק מאיתנו, אז זה אומר באמת להתנהל לפי זה, להתנהל בהתאם. התוצאה של זה תהיה שבעזרת השם בחיים, אחרי שכל אחד מאיתנו מסיים ויפנה לדרכו, אז הוא יתקן.